שלום לכולם, אני רוצה להראות לכם את ה 1, 2, 3, 4, 5, 6 את ה-6 TNT חדשים במיינקראפט בטא 1.8.1 ובוא נתחיל עם ה-TNT החדש. זה ה-TNT החדש רגיל, זה רק משנה לו את הסקין. עכשיו אנחנו עם סקאטר בומב. בוא נראה מה היא עושה. מגניב, מוציאה אש. או כמה לגים. וואו. כן, זה היה נחמד. זה באמת ממש חזק. ועכשיו נמשיך לסקאטר בומב אקספלוד. זה נשמע כבר יותר חזק. זה פשוט מתפוצץ באותו רגע ששמים את זה. מגניב. ועכשיו פיירבום, אני זוכר איך קוראים לזה. פיירבום ואז נפלם. ואז מה שנראה לי הכי חזק. זה היה יפה. זה TNT רגיל שמוציא אש. עכשיו נפלם. לבה, מגניב. עכשיו נראה את הניוק. זה ממש מגניב. את זה אני ממש אהבתי. תראו, זה שורף הכל באש. ממש הכל, ועושה זכוכיות בכל מקום. את זה אני באמת ממש אהבתי. תראו עד איפה האש הגיע. זאת ממשיך. וואו, כמה לגן זה עושה שזה ממשיך ככה. ראינו, זה המשיך כמעט בכל המפה. זה ממש מגניב. פשוט עושה שריפות. טוב, אז רק רגע ואני אחזור אליכם. והנה חזרנו והכנתי פה פצצת אטום. אתם תאמינו שאתם לא רוצים כל כך לדעת, אבל אני אתן לכם פצצה אחת קטנה רק של זה. אוקיי, זה ממש קצת ממה שיש בפנים. אז בואו נתחיל ותראו מה יקרה אחרי בום אחד קטן של זה. וואו, כמה לגים. וואו. בואו נראה מה יקרה. אני אעצור לרגע את הסרטון ואנחנו נמשיך. אוקיי, שלום, ואני ממש מצטער על הלאגים, אני לא מצליח לצאת מפה בגלל כל הלאגים האלה. הלוואי והייתי מצליח. אתם חושבים שהייתי מצליח, הייתי מצליח להראות לכם מה קרה פה. טוב, אז כנראה שפה אנחנו שמים את הפרק, אז ביי ביי.